שייך שרוף, דיברת עם נג'יב? כן, אני כבר חצי שעה אצל נג'יב, הגענו להסכמה לכמה דברים. אחד, שהוא מה שהצהיר אצלכם בפורטל הכרמל, שיעמוד מאחרי זה, ובראשון לשביעי כבר יהיה תחנת הזנקה. אז אנחנו לא באנו להתנגח עם אף אחד, באנו לתת יד, באנו לעזור, יש כוונות, אנחנו לא רוצים הכוונות. אני לא כל כך מרוצה מה שאני רואה, אבל אני מרוצה מדבר אחד, שהלחץ שלנו אולי הזיז דברים במועצה ובעירייה, ולהגיע להסכם. לא רוצים כלום, רוצים שרק האמבולנס יגיע ויהיה אמבולנס, וזה מה שאנחנו רוצים. אין לנו אינטרס אחר. תגיד לי, מי אשם בכל המצב הזה? מי שאשם, לא אשם, לא מחפשים אשמים. לא מעניין אותנו. מעניין אותנו כאן, אמבולנס. חיי אדם יותר חשוב על הדברים. נקודת הזנקה, תוך 5 דקות שיגיע וייתן מענה לכל התושבים. אחרת, לא מעניין אותי איפה, מה הוויכוח ביניהם, איך הוויכוח, לא מעניין אותנו. מעניין אותנו, נקודת הזנקה. מתמודד למועצת אוספי ישיב לעזם. אתה מגיע היום להזדהות עם החבר'ה האלה, למה? אני כאן ברמה האנושית, לא ברמה ציבורית ולא במסע הבחירות. ברמה האנושית יש כאן 2 יישובים שאין להם נקודת הזנקה לאמבולנס. זה דבר אלמנטרי בכל חברה מתקדמת, וחבל. אני שומע איזשהם סימנים לפתרון מסוים, אני שמח, אבל שזה לא יישאר ברמה של התחייבויות. אנחנו כאן ברמה של מחויבות אנושית. ראש העיר, הממונה והצוות שלו צריכים לקחת את הנושא לזה לידיים, ברצינות, ובימים הקרובים לפתוח נקודת הזנקה של יוספיה ודליה. איך אתה רואה את הפעולה הזו של החבר'ה האלה, שהם לא גוף פוליטי ולא כלום, דואגים לציבור בדליה יוספיה? קודם כל זה דבר מרגש. מי שנמצא פה אלה מתנדבים של מד"א. תאר לעצמך, הם גם מתנדבים במד"א והם צריכים לדרוש שיהיה פה אמבולנס. זה אבסורד, וזה באותה מידה גם מרגש. אני ליבי עם החבר'ה האלה פה המתנדבים, אלה פשוט סימן ההיכר של חברה טובה, חברה של נתינה, ואני מקווה שהם לא יחזרו מאוכזבים. אנחנו בעיצומו של תרגיל שנערך בכל המדינה, ובכל סטוץ ובכל דבר עכשיו עולה לתקשורת. איזה תרגיל יכול להיות עכשיו במדינה שמזעיקים כוחות ואין פה אמבולנס? המתנדבת אסנת מנסור, את מרוצה? בינתיים, אם זה באמת הבטחות מוצדקות, כן, אני מרוצה מהמהלך הזה, אבל אם לא, אז אנחנו יודעים מה לעשות אחר כך, אם לא תתקיים התחנה ואם לא יעבדו, ואם באמת יעשו את מה שהבטיחו. מתנדבת חני בצעדה, למה ההורים לא באו אליהם? כי ההורים כבר משנים קודמות, היו להם גם הבטחות לדברים אחרים וזה, והכל לא התקיים, אז הם קצת חושדים בכל העניין הזה. ואני מקווה, עכשיו קיבלנו הסכם שבראשון ליולי יהיה משהו. אני מקווה שיצאו סוף סוף מהפרימיטיביות הזאת ויעשו משהו. באיש מנסור, בוא נקבל רגע התייחסות, מה עוד כאן זה? לפי מה שאני הבנתי ממנכ״ל מד"א בחיפה, שיש איזה בעיה כספית בנושא הזה, ולגבי בעיית מקום, אנחנו הצענו כל מיני אלטרנטיבות. הוא הבטיח להעביר את כל הנושא להכרעת מנכ״ל מד"א, ואנחנו מקווים שבעזרת אנשי העירייה נגיע לעמק השווה. המטרה הוא שיהיה אמבולנס שיוכל לתת שירות לאנשים, כי רק אתמול היה אירוע באוספיה והאמבולנסים נתינו לאמבולנס כמעט חצי שעה והבן אדם כמעט שווה חיים. אז המטרה הוא להחזיר אמבולנס כמה שיותר מהר. אלי פרחד, היום השתתפת עם המתנדבים של מד"א, זו ההתרשמות שלך. אלף כל, אני מודה לאתר פורטל הכרמל, שהוא פשוט מאוד נמצא בכל שטח, בכל אירוע, בכל עת. בקשר לאירוע שתחש היום, שהיה אמור להיות כמעין הפגנה, באו צעירים מתנדבים על מנת להשמיע את הקול שאין אמבולנס בעיר, וזאת בושה לכל המוסדות במדינת ישראל, למוסדות שלנו כאן. אין ספק שהעירייה להיום פשטה רגל שלא יכולה לקדם את הדברים האלה. מה שהבנתי שיש הבטחה לחודש יולי שיוחתם הסכם על מנת שאמבולנס בכוננות למשך כל ימי השבוע.
צריך להסביר את זה חד משמעי, שחשיבות האמבולנס בעיר הכרמל שווה כל מעל כל פרויקט, כי מדובר בהצלת חיים, מדובר בדבר שהוא חיוני לסכנים, לנזקקים, לילדים, לכל חיי נפש. אסור לנו פשוט מאוד לשחק בחיי נפשות. הגיע הזמן להגיד עד כאן, צריך סדר, צריך תחנה מסודרת, מגיע לנו כאנשים, כאזרחים במדינה הזאת. איך אתה רואה את המצב הזה של מתנדבים צעירים באים לוקחים על עצמם, הם לא פוליטיקאים, הם רק יזמים בהתנדבות, איך אתה רואה את זה? אני מאמין שכל צעיר שלא פוליטיקאי הוא הכי אמין שיכול להיות. הפוליטיקאי יכול למחול לחלושים, אבל הצעירים האלה באים מתוך אמונה חד משמעית שאנחנו הצעירים של הכפר, של שני היישובים דלי עוספיה, יכולים לשנות, יכולים להשפיע, וזה בשבילי משמח את הלב. אבל באותו זמן אני שואל את עצמי, איפה כל ההנהגה שנמצאת בדליה ועוספיה? האם הנושא הזה הוא פחות חשוב? האם השלטים הגדולים שנמצאים בשני היישובים הם יותר ערכיים מנושא אמבולנס? לצערי התשובה אצל האזרח. תודה רבה. אני מודה לך. ולעזור לתושבים פה, זה מה שמעניין אותנו, גם הכסף לא מעניין אותנו. באים להתנדב, לא באנו לא בשביל כסף, לא כלום, גם עובדי מד"א. עושים עבודה, קודש. לא התכוונו לעמוד במצב הלא נעים הזה היום. אני מברך את כל הנוכחים כאן. אני רוצה להגיד למתנדבים של מד"א ולעובדי מד"א שאנחנו מאוד מעריכים את העבודה שלהם. הם עושים עבודת קודש. המחלוקת שלנו עם הנהלת מד"א היא מן הסתם לא העניין שלכם. יש איזושהי מחלוקת בגלל תפיסה משונה ומנוגדת בינינו לבינם. החליטו להפעיל לחץ עלינו בצורה לא הוגנת, אני אמרתי את זה כבר לפורטל הכרמל. אבל היות והנושא הזה הוא לא נושא שאפשר להילחם על גבי התושבים ולנהל את המאבק בצורה כפי שזה התנהל עד עכשיו, אנחנו מרימים את הכפפה. אני מוסר למר רייך שרוף את המכתב וההתחייבות שלנו ללוחות זמנים לפתיחת תחנת ההזנקה בעיר, כפי שזה הועבר למנכ״ל מד"א עוד בערב בלילה אתמול, והועבר גם למנהל אגף המבצעים רון קוטלר ולדובר מד"א ולעיתונות, שבו אנחנו מתחייבים על לוחות זמנים החל מיום ראשון הקרוב ועד הראשון ליולי. אנחנו מקימים תחנת הזנקה ואנחנו מקווים שבזה פותרים את הבעיה באופן הסופי. מה שאנחנו מצפים ממד"א, כפי שאני גם כתבתי במכתב, שהם יחזירו את השירות באופן מיידי. אין צורך לנהל את המאבק על גבם של התושבים ועל גבם של הנזקקים, ואם מד"א מתהדרת בזה שהיא עוזרת לנזקקים וכותבת בקוד האתי שלה שהיא הלכה לעזור לאנשים בטורקיה או בצונאמי שהיה, אז אנחנו תושבים רואים לעזרה יותר מאנשים שנמצאים בחו"ל. אני מצער שהגענו לנקודה כפי שהגענו אליה היום, אבל טוב מאוחר מאשר אף פעם. היום אני מוסר לך מכתב שנמסר גם עוד פעם למנכ"ל מד"א, שישבו את כל לוחות הזמנים מהיום ביום ראשון עד הראשון ליולי, ותחנת המד"א תהיה מוכנה וערוכה לקלוט את הפעילות שלכם. אבל עוד פעם אני מצפה מצד בוני אמון מצד מד"א להחזרת האמבולנס באופן מיידי ולחסוך מהתושבים את הטרחה ואת הסיכון הקטן. יש לי עוד בקשה אחת, אתה כרשות אתם צריכים להתקשר למנכ"ל מד"א, זה מה שביקשתי ממך, ולבקש שהאמבולנס עד הראשון, עד שתעמדו בהתחייבות שלכם להחזיר את האמבולנס לפחות כונן עד התאריך הנ"ל, יבקש ממך ליצור קשר עוד היום עם מנכ"ל מד"א ותתן לנו תשובה גם שמה אמרו במד"א, אם מחזירים את האמבולנס לשירות עד הראשון לשביעי לפחות, עד שנדע בדיוק אם אתם עומדים בזמנים או לא.